שלום, עכשיו אנחנו נאכל קורנפלקס. 3, 2, 1. שלום, אני אבא קריר. אבא קריר, אוכל קורנפלקס בלילה. עוד אחד? אוקיי. כתוב פה להפסיק את ההקלטה, אבל אני לא אפסיק כלום. המחשב לא יגיד לי מה לעשות. מחשב קטן ויפה. אתה יודע שאני הרבה זמן חושב עליך. כן, לא כמו שאתה חושב, כמו שאני חושב.